מגיע לנו יותר. תראי, המפלגה שהכי צפוף שם עכשיו בדרך לפריימריז זה הבית היהודי. מרשים. כן, שהיא לא המפלגה הראשונה ולא השנייה בגודלה כרגע בכנסת היוצאת, אולי תהיה בכנסת הבאה. ויש שם מועמדת מסקרנת במיוחד, שאני רוצה להזמין אותה לשבת איתנו כאן. כן. היא ענת חסקאיה. היא לא באה בדיוק נגיד מאגר המצביעים או המתמודדים הטבעי של נפתלי בנט, של הבית היהודי, ודווקא כן. בגלל זה היא מסקרנת. בהחלט. ענת, שלום לך. הנה, מצרפת אלינו. הגיעה אלינו מאקו הרחוקה. כן, אקו הרחוקה. אקו לא צריכה להיות כל כך רחוקה, לא מן העין ולא מן הלב. איתך. חלק מן המדינה. אני בתור אקואי לשעבר, אז אני מדי מסכים איתך. אולי יגרום לענת להרגיש יותר בבית פה. נכון. אני מרגישה בבית בכל מקום. כבר מרגישה בבית בכנסת? ישראלית? אני ישראלית, בדיוק. אני מרגישה בכל מקום, בהתנחלויות, בישראל, בירושלים, באקו, בכל בבקשה? מקום. אני ניצת ישראלית. חבל לי שהיא בחרה דווקא את הבית היהודי, כי אני לא מוצאת את הבית שלי בבית היהודי, אבל תשמע, ישראלית, אני יודע, ההתלהבות וההתרגשות קצת תמוהה בעיניי. את יודעת מה, עד שענת פה תתקלם פה, נראה איזה קטע ארכיון שבו את מפגינה, לא לפני שנתיים, משהו מהסוג הזה. בבקשה. אני ערבייה מוסלמית ישראלית גאה. אני קוראת לערבי ישראל, צאו מהגטו שלכם, צאו לרחובות והפגינו, תפסיקו להיות קול דומם, עם ממורמר מקובח. זו הייתה הפגנה, תזכירי לנו את? זאת הייתה הפגנה של מחאת הפריירים עם שוויון בנטל. ואני התחברתי אליהם, חשבתי שהם ידברו על ערבי ישראל ולמה אנחנו לא מתמודדים. ובעצם שם השיח היה על החרדים, למה הם לא מתגייסים. ואז שלחתי להם מייל שישנם עוד אוכלוסייה שאנחנו המגזר הערבי. אז למה אתם לא מבקשים מאיתנו שאנחנו נתגייס? ואת נאה דורש ונאה מקיים, יש לך בנים בצבא, כן. שירתו בצבא. כן, יש לי שלושה ילדים ששירתו בצבא. היום אני מהווה אימא לכל המוסלמים, הצעירים הערבים, הבודדים, בנות שרצו ללכת לשירות לאומי והמשפחות לא אפשרו להם, אנחנו מסדרים להם גם מקום לשמור עליהם. יש לי חיילים שמאוימים, שקוראים לי מאמא, מאוימים. טוב, חיילים יש בכל המפלגות, מפלגת העבודה ומרצ. חיילים מוסלמים שלקחו על עצמם ללכת ולשרת את המדינה. למה, משם הדרך לבית היהודי היא טבעית? למה, אמנם תמי אמרה שבעיניה אין שום בעיה, יפה, אני מברך על זה. גם אבל... בעיניי זה הבית היהודי, הוא גם הבית היהודי והוא גם במדינת ישראל, ואני לא חושבת שהדעות שלהם שונות ממני. אני גם מסכימה עם הדעות שלהם. מה דעתך על מדינה פלסטינית? לא. לא? לא. שתי מדינות לשני עמים? לא, זו מדינת ישראל, ואנחנו צריכים לשמור עליה שתהיה שלמה, ושתהיה דמוקרטית לכל אזרחיה. היא מדינה יהודית, דמוקרטית לכל אזרחיה. תמי, את שומעת? תשמע, אז יש לי עם ענת ויכוח פוליטי. העובדה שהיא ערבייה ושהיא מוסלמית לא משנה את העובדה שהיא קודם כל בן אדם וקודם כל ישראלית. וככזו הוויכוח שלי איתה, ושוב אני אומרת, חבל לי שהיא בחרה דווקא בבית היהודי, פשוט כי אני לא מוצאת בית בבית היהודי. חבל לי שאנחנו חלוקות בדעות, אבל אנחנו חלוקות בדעותינו. זכותו של כל אדם לבחור את המקום שבו הוא יתמודד. נקודה. עכשיו, משמח אותי דרך אגב גם שהיא אישה. ועוד אישה מתמודדת זה גם דבר משמח. אז כן, בסדר, אז הנה, בבקשה. הייתי שמחה לראות יותר ערבים ישראלים מתמודדים בכל המפלגות. שוב, הבית היהודי קצת תמוה בעיניי, זו בחירה, את חייבת להודות, ענת, שהיא בחירה מעניינת, היא לא בחירה מובנת מאליה, בגלל שמדובר במפלגה שמזוהה עם כפיסה יותר דתית, אבל שוב, אני בהחלט מברכת על כניסה של כל אדם. הבית היהודי, אני לא יודעת למה כולם נגד, שאני אלך לבית היהודי. נגד? אני לא נגד בכלל. לא, לא חלילה, לא רק את, הרבה. אני מקבלת, אני מותקפת מהשמאל היהודי מאוד, כל יום, ומאיימים עליי, ומתקשרים, והכל. הבית היהודי לא שונה מהדעות שלי. אני מאז אוסלו, אני סובלת כמחבלת. אנחנו, okay. אנחנו לא מקובלים בחברה אבל, היהודית אבל כמו שצריך. אבל את מבינה שמי שלמשל לא מקבל ערבים מוסלמים, נגיד חברי ארגון להבה וכל השאר, הם לא בדיוק שייכים לשמאל הישראלי. את בעניין. אני לא נכנסת לארגון להבה, כי ארגון להבה זה כמו חמאס וכמו כל אישם. אני לא נכנסת לזה. אני מדברת על היותי ישראלית ועל המלחמה שלי, על הזהות הישראלית. אוקיי, okay. okay? אבל אני לא נכנסת... הבית היהודית קצת יותר נלחמים על הזהות היהודית.
גם אני ישראלית. לא, לא, אני אומרת, בית היהודי, לחיים לזאת היהודית הישראלית. נולדתי במדינת היהודים. תגיד, איך היא תעשה שם, איך היא תעשה שישי ישראלי? אני עושה שישי. אני בטוחה, אין לי ספק, אני חושב שהחזירה אותנו לדיון הקודם. זאת אומרת, מסתבר שענת, מה היא צריכה גם קידוש לעשות? לא, אף אחד לא מחייב אותי, אנחנו עושים את זה כי הילדים גדלו בחברה יהודית, ואנחנו נהנים מכל הטקס הזה. אני חוגגת. קידוש? לא קידוש, אנחנו נהנים, אנחנו נהנים. אני לא צריכה לפרט, אני לא צריכה לרצות אף אחד שיגיד לענת. כיוון שאני גדלתי בעכו, אז אני מודע גם לפולקלור של החגים המוסלמיים. נכון, אני חוגגת. אני חוגגת כל החגים. כל החגים אני חוגגת, הילדים למדו בית ספר יהודי, היה להם חברים יהודים, אז אנחנו נותנים את הכבוד וחוגגים. אני גדלתי בחברה נוצרית, שכונה בעכו עתיקה, אז עדיין יש לנו את חג המולד. ושירבו חגים, אני מוסלמית. לא, לא, אני מוסלמית, למשפחה מוסלמית, אנחנו אוהבים אנשים לפי בן אדם, כמו שאמרת. יצא לי לא פעם מהתוכנית הזאת לתהות באמת למה ערביי ישראל, הנציגים שלהם בכנסת, הם כולם בעד תמיד מדינה פלסטינית, כולם קו אחד כביכול, והנה הוכח שזה לא כך. השאלה היא כמה... טוב, זה לא פעם ראשונה, כבר היו לנו גם נציגים ערבים בליכוד וכולי, זה... השאלה היא כמה את מייצגת, זאת אומרת, כמה מעכואים ערביי עכו הם באים ואומרים לך בשקט, ענת, אנחנו איתך. אני רוצה להגיד לכם שיש 80% מערבי ישראל מסכימים איתי. אבל הם לא מצביעים ככה. סליחה? הם לא יצביעו לבית, הם יצביעו לרם טל, בלת, חדש. מאיפה אתם יודעים שהם לא יצביעו? מישהו חשב שפעם אחד ערבי יקום ויצביע לשס? יש הרבה ערבים שבוחרים בשס. זה נכון. למה לעשות את ההכללה? אתמול דווקא הייתה לי שיחה עם הערבי שהוא רצה לתמוך בכחלון. נכנסתי אתמול לקנות מצלו משהו, ואז הוא אמר לי, תקשיבי, אני איתך, ראית אותך בטלוויזיה. אני איתה. אני אומרת לו, אבל אני הולכת לבית היהודי. הוא אומר לי, אני ישראלי. אני רוצה לחיות בכבוד. אני לא רוצה שיפסיקו כבר לקרוא לנו פלסטינאים ואנחנו מנודים. חברי כנסת הערבים לא מייצגים אותנו. טוב, אני רק רוצה לשים דברים על דיוקם. למה זה מפתיע אותנו? היהודים בארצות הברית, חלק גדול מהם תומך באובמה, למרות שהוא שמאלן. וחלק לא. וכאילו מקוסק איתנו. זה לא מפתיע. תראה, מה שמפתיע, הסיבה שאנשים מתייחסים לזה, ושגם אני שואלת למה דווקא הבית היהודי, היא בעיקר בגלל שכשאתה מסתכל, זה כמו שלפעמים זה גם בטעות, התפיסה הזו, אבל האמירה כאילו חברי הכנסת הערבים מייצגים בעיקר את העניין הפלסטיני, כשמסתכלים על דפוסי ההצבעה שלהם ודפוסי הפעילות הפרלמנטרית, היא פשוט לא נכונה. הרוב המוחלט של הפעילות שלהם בנושאים חברתיים דווקא שכוללים לכלל הציבור. מסתכלים לעומת זאת על הפעילות הציבורית של למשל חברי הבית היהודי ועל ההתבטאויות הציבוריות שלהם, הם מתייחסים בעיקר לציבור היהודי, ולכן זה קצת מפתיע. היה עדיף, אין ספק, אם החברה הישראלית כולה, כולל הפוליטיקאים וכולל המפלגות, היו מקבלים את כל הציבור, ערבים ויהודים, יהודים מגוונים שונים, גברים ונשים, למשל, זה בשביל הציבור החרדי לצורך העניין, ומתייחסים אל כולנו, אל כלל הציבור, כל הציבור הישראלי. במקום מה שאנחנו מקבלים, זה באמת מין הצבעות סקטוריאליות כאלה. ענת בחרה דווקא את הבית היהודי. אני אגיד לך למה. אני מברכת על זה שעוד אישה ועוד ערבייה תיכנס לכנסת הלוואי. זה דבר בהחלט חיובי. ונפתלי בנט מאוד יצירתי. אין ספק. הלך שם בסדרות רוטשילד, לא היינו מזהים אותו אם לא היינו. אוי, זה היה, כן. אם לא היינו יודעים. פתטי, תסלח לי. אוי, סליחה, אני ממש, אני לא התכוונתי, אני מתנצל, אני ממש מתנצל. סליחה, אני לא רציתי להפריע, אבל... זה בסדר, תשאירו, אל תשאירו, זה אני... סליחה, אני מתנצל. מהיום מפסיקים להתנצל. אכן, מהיום מפסיקים להתנצל. גם אני מתנצלת אחרי כל פיגוע. אני קמה ומתנצלת על זה שאני מוסלמית, על זה שאני לא מסכימה עם כל הטרור הזה, על זה שאני צריכה להיות ישראלית נאמנה, ותאמינו לי שאני ישראלית נאמנה. גם אני נמאס לי להתנצל. אורי אביאל, מה דעתך שהוא נשאר? זה טוב או לא טוב? כולם טובים. כולם טובים. כל עוד אני לא מסתכלים עליי כערבייה מחבלת, מכבדים אותי כישראלית וזכותי לבחור במפלגת הבית היהודי או בליכוד בכל מקום אחר, כמו שאמרה, מסתכלים עליי כבת אדם, מכבדת את כולם. ציפי לבני, בוא נדבר, היא לא בבית היהודי כידוע, היא מתמודדת במפלגה אחרת, כן. דיברנו על זה בהתחלה, ועכשיו יש את הפרשה הזאת עם ג'ון קרי, שהיא אמרה לו, עד לבחירות לפחות, עד תלחצו על ישראל. אז היא אומרת, מה אתם רוצים? אני אמרתי, לא ללחוץ עלינו, זה נכון, זה הרישה, אבל הסיפה, כאילו ממש לא, אחרי הבחירות זה בסדר. בכלל, למה צריכים לדבר על בחירות עם ג'ון קרי? זה הבחירות שלנו, לא שלו.
בין היתר בגלל שיש חשיבות מאוד גדולה שאף גורם מבחוץ לא יתערב במערכת הבחירות הפנימית. ואני חושב שזה לגמרי לגיטימי לומר, כל צעד שיעשה כרגע הוא בעצם סוג של התערבות במערכת הבחירות הישראלית, וזה לא ראוי. עכשיו, דרך אגב, אני בכלל לא בטוחה שדרך אגב התערבות אמריקאית תהיה כרגע דווקא לרעת השמאל. צורך העניין, אני בכלל לא בטוחה מה יהיו התוצאות של זה. באופן עקרוני הייתי מאוד שמחה שאף אחד לא יתערב, ואנחנו היינו מקבלים את ההחלטות הנכונות, אתם פשוט יושבים בצד הלא נכון, ואחת הסיבות שאנחנו לפעמים נמצאים במצוקה הזו היא בגלל ההחלטות האלה. אבל תראו, סופו של דבר, במערכת בחירות, בוודאי ובוודאי שבמערכת בחירות לא ראוי שאף גוף חיצוני יתערב. אני חושבת שציפי לבני עושה את זה לעצמה בשביל לרכוש עוד שנה במפלגה הזאת או שנה אחרת במפלגה. אל תשכחי, 7 שנים היא עברה כבר ממפלגה למפלגה. ואני חושבת שהיא לא כל כך דואגת גם לי כערבייה הישראלית. אני לא חושבת שהיא עושה את זה שהאמריקאים לא יתערבו לנו במדיניות שלנו. מאהבה. לא, היא רוצה לזכות לעצמה עוד פרסים, עוד שם טוב. זה הכל. היא מתערבת בדברים שהיא לא צריכה להתערב. והיא די מתוסכלת עם עצמה. בדומה למשל, ניסיון להתערב הערות של נתניהו רגע לפני הבחירות לנשיאות בארצות הברית? תראי, א', באמת אולי זה לא בסדר, היה לא חכה בוודאי. אוקיי. אני חושבת שבסופו של דבר מה שחשוב להגיד... אבל זה היה פחות פומבי, אני חושב. אתה יודע מה, הכל היום פומבי. אולי הגיע הזמן להגיד את האמת. שום דבר לא נשאר חשאי. אנחנו חיים בעולם שבו הכל שקוף. בסופו של דבר הכל נחשף. ככה מסתבר, דרך אגב, ככה מסתבר. אז זה ראוי ונכון היה לומר גם לאמריקאים וגם למדינות אחרות, ואולי אפילו לפנות הפנייה הישירה לפלסטינים ולומר להם, חכו. עד ה-18 במרץ, בסדר? עד ה-20 במרץ. תנו לנו לסיים את מערכת הבחירות. לציבור הישראלי לקבל את ההחלטות שלו, אל תתערבו, זה לא נכון, בוודאי לא במערכת בחירות. אתם יכולים לומר את דעתכם ועמדתכם, זה לגיטימי לגמרי. הציבור הישראלי יחליט מה לעשות. בכל זאת, נרחומים, בגלל הסיבה הזאת או סיבה אחרת, זה טוב שהאמריקנים בינתיים לא מעודדים את הפלסטינים בינתיים. הייתי שמחה מאוד אם ציפי הייתה משקיעה את כל האנרגיה הזאת בערבי ישראל, בשלום, בתוך הארץ, ולא בשלום, שהוא לא יהיה שלום. זה היה נחמד, גם נפתלי בנט היה עושה משהו בהקשר הזה במהלך הקדנציה האחרונה, אבל לא צריך להיות קטנונית. אז אני רוצה להגיד לך אז בנט הוא היה היחידי שהתעניין והגיב לי והזמין אותי אליו ללשכה וישב איתי כמו כל בן אדם צנוע, הקשיב לי עד הסוף. ואם לא תיבחרי עכשיו, את תכעסי על הבית היהודי או שתגיד תשלימי? לא, אני לא כועסת על הבית היהודי, אני לא כועסת על אף אחד. אני קמתי, יעסתי כי ישראלית. אז אם לא הפעם, פעם הבאה ופעם השלישית, פעם חמישית, אני ישראלית, אני נלחמת על הזאת הכחולה שלי. שאלה מה יקרה רגע אחרי הבחירות, אם אחרי החידוש הזה שנפתלי באמת מתהדר בו, ממש כמו התשקוש הפתטי הזה. אנחנו מתקרבים לסיום, נשלח אולי לייקים. חושב לאלעזר שטרן, לא כל כך בגלל המכתב שהוא שלח לציפי לבני, כמו בגלל, אני חושב שסוגרים קדנציה, הכנסת הזאת הולכת לעולמה. והוא כנראה סגר את עתידו בפוליטיקה. כן, כנראה שהוא, אני מנחש, אני לא אתפלא אם הוא לא יהיה פה, בבית המחוקקים הזה, אבל הוא הספיק משהו לעשות, להבדיל מהרבה חברי כנסת אחרים, חוק הגיור החשוב שלו. אוקיי. אז אני חושב ש... חצי עבודה זה הרבה פחות מרשים מאשר עבודה מלאה, ולפעמים אפילו יותר נזק. אני, הלייק שלי הפעם הוא דווקא לערוץ 10, ומסתבר גם לעיתון הארץ, שדרשו ונאבקו על חשיפת התמלילים וההקלטות של אולמרט. של אולמרט ושולה זקן. תשמע, שפכו פה אור על משהו מאוד מאוד חשוב, על הפינות האפלות של איך נראית באמת שחיתות. אני חושב שזה חשוב מאוד לכולנו, ודווקא בעת הזו במיוחד זה חשוב. מה אומרים באקו על אולמרט וזקן? לא ממש. אין דיבור. גם רוב הציבור לא כל כך מתעסק בזה, וחבל, כי הסיפור הזה הוא סיפור שנוגע באמת בקשר שבין הבוחר לבין הנבחר, בתפקידם של נבחרי ציבור. נשלח שנינו, אני חושב שלושתנו, בסוף דיסלייק לחברת סוני שנבלה מצפון קוריאה ופסלה את הסרט הזה. נבלה משכה אותו ברגע האחרון. למרות שככל הנראה, זה גם סרט לא ממש מוצלח, אז אולי נחסך מאיתנו סרט גרוע, אבל מה שבטוח זה שברגע שהוא יצא, אנחנו נהיה חייבים כולנו ללכת כדי לתמוך בכוחות האור ובכוחות השחור. אז גם לי לסיום ממש גילוי נאות, אין לי אומץ לאכול את הסופגניה הזאת, אם לא אכלת היום כמה סופגניה.